סתם שאני אתן לך? מה זה? מה את רוצה? עוד? מה את רוצה? טעים? גם את אחת? מה אחת? את אוהבת את המגד שלו? איזה טעים! טעים? ימי, ימי! כן? תכף יציים עם זה, אז אנחנו נבקש. זה טעים! אילית, זה טעים לך? מה את אוכלת? רגע שלוש, זה טעים? תגידי, תגידי במה. תודה. מה את רוצה? תודה אומגה, תודה אומגה שלוש.